מה שלומך? ברוך השם, משרתים במרץ לביטחון עם ישראל. תספר לנו, איך עברו השבועיים האחרונים? התעוררנו בבוקר שמחת תורה לאירוע מזעזע, לרצח המוני של עם ישראל. חמאס פרץ את המכשול ונלחם בשטחנו, הגיע לקו המוצבים, הגיע לקו היישובים, ובאכזריות רבה ובאופן ברוטלי שקשה מאוד לתאר, תקף נשים, זקנים, ילדים, ערף ראשים של תינוקות, אנס ורצח ללא הרף, ולצערנו גם חטף חלק מבני עמנו ולקח אותם למרחב עזה. לרבים שמחת תורה היום האחרון בחייהם, ואני הקטן באופן אישי לא יצא לי לא לדמיין ולא לחשוב שאנחנו נפרדים ביממה אחת מ-1,400 ישראלים, יהודים, ברגע אחד. איזה מסר היית רוצה לשדר לעולם בעקבות האירועים שקרו וקורים? עם ישראל ידע אירועים קשים ומלחמות. אין ספק שעברנו רגע מטלטל, רגע קשה, רגע עצוב מאין כמותו, רגע שהיינו בטוחים שלא נחווה ולא נראה לעולם. אבל אני בטוח שאנחנו נצא מזה באחדות שורות, באחדות העם. אנחנו נניף את דגל ישראל בכל אחד מהיישובים, בכל אחד ממרחבי ארצנו. אנחנו נפתח עשרות ומאות גני ילדים. כל היישובים יצמחו ויפרחו, וזאת תהיה התשובה שלנו לחמאס, זאת התשובה שלנו לטרור. אנחנו עם חפץ חיים, אנחנו נשיב מלחמה, נעביר את המלחמה למגרש שלהם, ואנחנו נמשיך לחנך את ילדינו על ערכים, על שליחות, על אהבת העם ואהבת מולדת. מה שונה במלחמה הזאת ממלחמות שהיו בעבר? לצערי, האכזריות הגדולה שפעל בה חמאס, המציאות שאנחנו נדרשנו לפנות את מרחבי היישובים במרחב עוטף עזה, מעל 100,000 איש פינינו מבתיהם. אנחנו ברגעים אלו מפנים עוד 14 יישובים בגבול הצפון על מנת להבטיח את ביטחונם. זה אירוע שמדינת ישראל כבר שנים רבות לא הייתה בו, ואנחנו נעשה הכל על מנת להשיב את הבנים והבנות הביתה, ועל מנת להחזיר את הביטחון לעם ישראל. מה באופן כללי הולך לקרות לעזה? אנחנו נשיב מלחמה, אנחנו מייצבים את הכוחות ואת השורות, אנחנו נעשה כל שביכולתנו להשיב את החטופים. אנחנו במציאות שבה מעל 7,000 רקטות כבר שוגרו. אתה חושב על הדרך שבה מדינות העולם הגיבו? אני בטוח שכל העולם מבין שחמאס מבצעים פשעים נגד האנושות. אני בטוח שכל העולם מבין שזה לא רק איום על ישראל מה שקרה פה, אלא איום על כל העולם כולו.
האכזריות הבלתי נתפסת, הברבריות הגדולה שהייתה כאן, היא אירוע שצריך לזעזע את העולם. איך אתה חושב שאנשים שתומכים בישראל במדינות העולם יכולים לעזור? קודם כל, החיבוק הגדול שאנחנו חווים מיהדות העולם, מהתפוצות, החיבוק הגדול שאנו חווים ממנהיגי העולם ומהאזרחים ששולחים את חיבוקיהם, את המסר, את האחדות, את החיזוק, זה מורגש היטב. הכוחות הלוחמים שפוגשים את אותו חיבוק מבינים שמאחוריהם כל העם היהודי מתכנס לטובת הבאת ביטחון למדינה ולעם. מה החלק הכי קשה להיות מפקד בצה"ל? אני חושב כל מפקד, בין אם הוא הוציא את זה מפיו ובין אם הוא רק מרגיש, התחייב להורים שהוא ישיב את בניהם ובנותיהם הביתה, והרגע הקשה כשאתה לאור המשימה לא הצלחת לעמוד בכך, ובאותה נשימה אני אגיד, זכות גדולה שבמשמרת שלנו בלמנו בגופנו את הכוונות של החמאס, והם לא הצליחו לכבוש לא את הדרום ולא את היישובים, וזה בעצם המסר שלנו חזרה למשפחות, שהנפילה של הבנים והבנות לא הייתה לשווא, הנפילה שלהם הייתה על הערכים ועל כך שכעם ישראל אנחנו עם חפץ חיים. מה הסטטיסטיקות של האנשים שנפצעו או נרצחו? אנחנו מדברים על כ-5,000 פצועים מהתקיפות, מהרציחות, מהרקטות ומהפעולות של חמאס בשטח ישראל. יש לנו כ-1,400 הרוגים, כולל נשים, ילדים וזקנים. יש לנו מעל 300 חללים ממערכות הביטחון, חיילים, שוטרים ואנשי שירות הביטחון, וכ-100 נעדרים עדיין שטרם מצאנו, ו-212 בני ערובה חטופים בידי חמאס. כמה אנשים נלקחו בשבי מ-7 באוקטובר עד עכשיו? אנחנו מדברים על מעל 200 חטופים שנמצאים בידי חמאס. מתוכם תינוקות, נשים, זקנים. אירוע בלתי נתפס. כמה רקטות נורו לכיוון ישראל? מעל 7,000 רקטות שוגרו לשטח ישראל. מתוכם אנחנו עדים ויודעים על כ-550 רקטות שנורו בידי חמאס ונפלו בתוך שטח של עזה ופגעו באוכלוסייה שלהם. כמה ישראלים פונו מביתם? מעל 100,000 ישראלים פונו מביתם. ממש ברגעים אלו אנחנו משלימים עוד פינוי של 14 יישובים נוספים בגבול הצפון. כל זאת על מנת להביא ביטחון לתושבים והיכולת לצמצם נפגעים על ידי חמאס בתקיפות שלהם. מה האסטרטגיה של צה"ל לתקיפה הקרקעית בעזה? צבא ההגנה לישראל צבא חזק, הוא ידע להתמודד עם כל תרחיש שידרש אליו, בין אם באוויר, בין בים, בין ביבשה.
אנחנו מודעים למורכבות ולאתגרים שחמאס הציב לנו בעבר ומציב לנו כעת. אנחנו נחושים, אנחנו חדורי שליחות, וניכנס ללחימה על מנת לשחרר את החטופים שלנו, על מנת להביא ביטחון למרחב היישובים בעוטף עזה, ולאפשר לעם ישראל לחזור חזרה לבתיהם בבטחה, ושנוכל לשקם ולהצמיח את המקומות שחרבו. המדינה ישראל מנסה להחזיר השבויים בחיים, או שהם יהיו חלק מהמחיר המצער של המלחמה. חובה עלינו כצבא ישראל, כצבא מוסרי וערכי, לעשות הכל על מנת להשיב את החטופים הביתה, את הבנים והבנות, את ההורים, את הזקנים, את הילדים, להשיב אותם בבטחה לחיק משפחותיהם. זה לנגד עינינו. אנחנו עם חפץ חיים, ונעשה הכל על מנת להשיב אותם הביתה בכל דרך שנידרש. What was the feeling, Margish, when you first saw the damage done on the kibbutz? כשנכנסנו למרחב, מה שהעין רואה והאוזן שומעת לא מצליח להשתלב אחד עם השני. מהר מאוד נכנסנו ללחימה, הבנו שאנחנו צריכים לבלום את המתקפה האכזרית באופן המהיר ביותר שניתן לעשות, והיה מדהים לראות את האזרחים, את השוטרים, את החיילים, את כולם מתייצבים יחד על מנת לבלום את המתקפה, להדוף את המחבלים ולעצור את הרצח ההמוני שחמאס נהג באכזריות נוראית, והכל היה מלווה במראות מאוד קשים. Thank you. I know that was a tough experience to relive. I'd also like to ask you what it felt like when you came to the site of the music festival. Describe to us as if we are blind and can't see ourselves what you saw and what it felt like. מיטב הבנים והבנות של עם ישראל היו באותה מסיבה, בחורשה, בטבע, במקום הפסטורלי, שמחו ונהנו. השמחה הזאת נפסקה באחת עת התחילה החדירה וההתקפה הנוראית של חמאס. לא היה מדובר רק בלהרוג ולהסתפק בכך. הם חטפו מתוכם, הם רצחו באכזריות, הם התעללו בגופות, הם היו ברברים, הם ערפו ראשים. אין מילה שיכולה לתאר את המראות כשנכנסנו למרחב. הכוחות שפעלו, כוחות הרפואה, כוחות ההצלה, כוחות הצבא והמשטרה, התעלו על האתגרים הנפשיים בכניסה למרחב הזה, ולחמו בגבורה, וחילצו תחת אש, ופינו פצועים, והשתדלו להביא בצורה מכבדת ביותר גם את החללים שלנו, בין אם לבתי החולים, או בין אם לנקודות האיסוף. Thank you. I wanted to ask, and this is something I noticed personally to me. I live in a world of images for a living. I create images, pictures, right? One of the defining moments for me of that day when we're out there is I look as we go through the kibbutzim and my hands are covered in black soot, just covered in black, you know? And it's a shot I can't describe to anyone. It could be
remains of a person, of a building, fire, charred remains. Is there an image like that comes to your mind that you experienced that is unique to going there for the first time? Something that was a detail or an image you could describe to the people who weren't there on the day of discovery. בתוך שדרות הייתה ממש משפחה שלמה שהייתה בדרך לבית הכנסת לחגוג את שמחת תורה, לראות אותם מוטלים אחד על השני, האמא לצד הילדים, לצד האבא שניסה לגונן על ילדיו, מראות הרכבים המרוסקים זה בזה, מראות האנשים הבוערים לאחר פגיעת RPG ברכב, שבוערים מחוץ לרכבם, לראות שוטרים וחיילים מוטלים מחוץ לרכבים שלהם, עת ניסו להגן ולבלום בגופם את המתקפה. כל המראות האלה יחד, כאשר הרקע זה הבתים היפים, הפיתוח, גני הילדים, זה מראה שקשה מאוד להכיל אותו. אנחנו בדיוק באותם מקומות נחזיר חיים, נקדש את השמחה, ונחנך את ילדינו על ערכים של שליחות ומסירות, בזכות אותם אנשים שבלמו בגופם את המתקפה. אם אתה שואל על מראה ספציפי, לראות עגלת ילדים עם תינוקות שעוד לא עברו בני שנה, דקורים על ידי סכין, מראה אכזרי מאוד. אתה שואל איזה אדם יכול לעשות כזה דבר לכזה תינוק טהור שעוד לא עשה רע לאף אחד. Is there something you want the world to know that you think they need to know that they don't understand? מה שחמאס עשה ב-7 לאוקטובר זה בעצם פשע נגד האנושות. הוא בעצם מאיים לא רק על ישראל, אלא על כל העולם באופן שבו הוא פעל. גם חמאס וגם אזרחים, תושבי עזה, חדרו דרך הגדר, גנבו, שחטו, רצחו, אנסו, וחטפו לשטחם תינוקות, זקנים. זה איום על העולם כולו. זה כבר הרבה מעבר לכללי המשחק. אם היה מותר לי להשתמש במונח הזה כך. זה איום גדול מאוד, אכזריות בלתי נתפסת, ותפקידנו לעצור את זה כאן ועכשיו. When we were in the area. Was that the first spot? Yes. Yeah. And this is still is relative, but you said a beautiful story to Oh, me yes, yes. about your son Yeah. and you seeing him holding a gun, and you told him that his grandfather, his Saba Rabba, is looking for him because they were from the Holocaust survivors. If you could repeat that again, that was so touching to me. Yeah, that was beautiful. I said to myself, if only I could have recorded that. It was just so beautiful, and the way that you said it, how it connects generation to generation to generation, And what we're fighting. and what we're fighting for. רק בגלל ששאלתם, אז הבן שלי, נועם, לומד במכינה קדם צבאית ביתיר, והוא הרגיש בימי הלחימה הראשונים שגם הוא חייב לתרום. בתחילה הוא התנדב במד"א, בטיפול נמרץ, על מנת לתת מענה לפצועים. אבל הוא הרגיש שזה לא מספיק, והוא רוצה להגן
בגופו על עם ישראל, והוא הצטרף לאימון בנשק. וכשקיבלתי את התמונה שלו אחרי האימון עם M16, עם אפוד מגן, חשתי גאווה גדולה. חלק משרשרת הדורות. סבא רבא שלו היה פרטיזן שלחם נגד הנאצים והציל מאות רבות של יהודים, והחיבור הזה מסבא רבא לבן שלי, לנועם, ששומר על אדמת עמו, על מולדתו, מתוך הערכים שהתחנך עליהם, לשליחות, לאהבת הארץ. זה מצד אחד רגש שמלחיץ מעט כל אבא, אבל להבין שזה האופן שבו אנחנו מעבירים את המקל, את האחריות לביטחון עם ישראל לדור הבא, וזאת זכות גדולה לדעת שאנחנו חלק משרשרת הדורות.